שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך להדביק סנדל. אוקיי, הסנדל הזה, זה הסנדל, זאת הסוליה שלו, פעם הם היו ביחד, דרכיהם נפרדו, ואנחנו רוצים לחבר אותם חזרה. בדרך כלל סנדל כזה מדביקים בעזרת דבק מגע. מורחים דבק מגע על הצד הזה, מורחים דבק מגע על הצד הזה, שכבה עדינה על שני הצדדים. נותנים לזה להתייבש משהו כמו 7-10 דקות, תלוי אם אנחנו בחורף או בקיץ, ואז מצמידים אותם חזק אחד לשני, ובדרך כלל זה מחזיק. במקרה הספציפי של הסנדל הזה אני לא רוצה ללכת על דבק מגע משתי סיבות. סיבה אחת, כולם מכירים דבק מגע, ככה הסנדלרים עובדים וכו'. סיבה שנייה, בתחושה שלי דבק מגע לא יחזיק פה, כי הסנדל הזה גם נמצא בתנאים של לחות, יורדים איתו לחוף הים, והוא סופג הרבה, הוא צריך לסבול הרבה. אז אנחנו נלך על משהו אחר. את הסנדל הספציפי הזה אני רוצה להדביק עם מה שנקרא סופר 7. זה דבק מאוד מאוד חזק, זה דבק על בסיס פולימרי, ואנחנו נדביק את הסנדל, אבל כדי שהסנדל יחזיק את ההדבקה ובאמת תהיה הדבקה איכותית, אנחנו צריכים גם לתת לו להתייבש הרבה זמן, תוך כדי שהוא לחוץ. אוקיי? הדבק הזה צריך בערך יום-יומיים להתקשות סופית, והוא צריך להיות לחוץ בצורה כזאת, ופה בעצם זה הטוויסט של הסרטון. איך לדאוג לזה שהסוליה והסנדל יהיו לחוצים במשך יומיים ברציפות, בלי שאנחנו כמובן נחזיק את זה בידיים. כדי להחזיק אחרי שנמרח דבק, כדי להחזיק את הסנדל והסוליה לחוצים, אופציה אחת זה לקחת מין קליפסים כאלה, ופשוט לשים הרבה קליפסים מסביב. זה פתרון נחמד, יש לו שתי בעיות. בעיה אחת שצריך הרבה קליפסים. בעיה שנייה, שפה באמצע, אוקיי, יהיה לנו לחץ טוב מסביב, אבל פה באמצע לא יהיה לנו לחץ כל כך טוב. אופציה שנייה זה ללחוץ עם מלחציים כאלה, עם מה שנקרא קליבה, וגם כן צריך הרבה כאלה מסביב, ואנחנו ניתקל באותה בעיה שבאמצע אנחנו נצטרך עוד כל מיני, וזה יהיה בעייתי. אז אני רוצה להראות לכם פטנט אחר. מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח שקיות של חול, פשוט לקחנו חול זיף, שאפשר להשיג אותו באתרי בנייה, או לחילופין ללכת לחוף הים, זה בעיקר רעיון טוב לירושלמים שבינינו, ולקחת קצת חול, ופשוט מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשים את החול בצורה כזאת על הסנדל, ניתן לו, נשחק איתו קצת בצורה כזאת שהוא יישב טוב על כל השטח של הסנדל, ואז ניקח פלטה אחת קטנה מפה, איזה חתיכת משטח, עוד חתיכת משטח פה, נסגור אותם עם הקלמרות האלה, עם הקליבות האלה, ובעצם אנחנו ניצור שם לחץ שהוא מצד אחד אחיד, ומצד שני הוא יחזיק לאורך זמן, אנחנו לא צריכים לעמוד לידו והכל יהיה בסדר, ואנחנו נקבל לחץ גם בחלק הזה של הסנדל וגם פה בחלק שמסביב באופן אחיד, וזה מה שבעצם יגרום להדבקה להחזיק לאורך זמן. לגבי המריחה של הדבק צריכה להיות שכבה דקה, אחידה, אוקיי? מרחנו שכבת דבק אחידה ולא עבה במיוחד על הסוליה. חשוב מאוד גם לשים דבק פה מתחת, אתם רואים שזה כבר יצא מהמקום שלו, אז שמנו דבק מתחת גם, זה חשוב. עוד דבר, הסופר 7 בא בצבע לבן או בצבע שקוף. הלבן הוא קצת יותר חזק, לא בצורה משמעותית במיוחד, אז במקרה היה לנו פה לבן, אבל אפשר גם לעשות עם זה עם שקוף, איך שרוצים. ומה שנעשה עכשיו, זה נשים את זה בדיוק במקום שלו. אוקיי, זה צריך לשבת מן הסתם ישר מכל הכיוונים. אוקיי? כל השוליים מסביב צריכים להיות בדיוק בקו, זאת אומרת הגפה והסוליה צריכות לשבת בדיוק בקו אחד של השני. אוקיי? בכוונה מרחנו שכבה עדינה
כדי שכשנלחץ לא יהיו לנו הרבה שאריות פה מסביב שאחר כך נצטרך לנקות. עכשיו החלק שנשאר לנו זה לשים פה את החול, כדי שיפזר את הלחץ של שני המשטחים בצורה אחידה על כל השטח של הסנדל, וייתן לנו הדבקה חזקה. אנחנו לקחנו 3 שקיות כאלה, בכל שקית כזאת שמנו בערך כוס חד פעמית מפלסטיק, כמות של חול. ליתר ביטחון עטפנו את זה עם 2 שקיות, כדי שאם זה יקרה או משהו אז חלילה לא יתפזר לנו החול. אנחנו ניקח משטח אחד ונשים אותו כבר למטה. טוב, קודם כל שמנו כאן איזה חתיכת הגבהה, כי כאן הסנדל הוא טיפה מוגבל. זה לא כזה קריטי, אבל שזה יהיה עד כמה שאפשר יותר מושלם. שמנו פה איזה הגבהה קטנה, לקחנו נייר, קיפלנו אותו כמה פעמים. לקחנו את שקיות החול, פיזרנו אותן באופן אחיד על פני כל השטח של הסנדל. שקית אחת יושבת פה עם החור של האצבע, שקית אחת יושבת פה באמצע, שקית אחת יושבת פה באזור של העקב. אנחנו ככה לוחצים על החול קצת, נותנים לו להתרווח במקום שלו ושיפוזר באופן אחיד על כל הסנדל. מה שנשאר זה לקחת את המשטח הנגדי, לשים אותו עליו, אוקיי? קצת לטפוח על זה שישב טוב, והחלק הבא זה לחבר את הקליבות מסביב כדי שיתנו את הלחץ הקבוע למשך נגיד 2-3 עד שזה יתייבש סופית. תוך כדי שאנחנו חיזקנו את הקליבות, מה שקרה, בגלל שהסוליה היא לא אחידה, אתם רואים פה העובי של הסוליה יחסית גדול יותר מאשר פה, ואז מה שקרה, שהגפה החליקה על פני הסוליה הצידה, וזה קרה לא רק פה אלא גם במקומות אחרים. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נפתח את הקליבות, ואנחנו נחזיר את הגפה והסוליה כדי שהן יהיו אחידות קו אל קו, ואז נחזק אותן שוב. אוקיי, אישרנו את הסוליה שתהיה באותו קו עם הגפה. לחצנו עוד טיפה את הקליבות כדי, כמובן, כי שחררנו אותן קצת כדי שנוכל להזיז. אני רוצה שתראו שפה אתם רואים מסביב, אתם רואים את השאריות של הדבק, או נקרא לזה העודפים של הדבק, כי שמנו שכבה עדינה, כי אמרתי שאני לא רוצה שיהיו לי פה הרבה עודפים שאני אחרי זה צריך להתמודד איתם. אז קודם כל יש קצת עודפים וזה צריך להיות, זה המצב הטבעי. דבר שני, אני ממליץ לא לנקות את העודפים האלה עכשיו, אלא לתת להם להתייבש יממה, אולי 2 נגיד, ואז אפשר למשוך אותם והם נתלשים יחסית בקלות. כי מה שיקרה אם אנחנו עכשיו ננגב אותם, איך שלא ננגב את זה, גם אם ננגב את זה עם משהו יבש וגם אם ננגב את זה עם מגבון לח, אנחנו פשוט נמרח את כל הדבק גם על הגפה וגם על הסוליה, ואחרי זה לנקות את זה יהיה לנו הרבה יותר קשה. אז עדיף לתת לזה לצאת החוצה, ואחרי זה או עם איזשהו פינצטה או עם סכין או משהו כזה, לגרד את זה יחסית, זה יצא בקלות. היתרון של שימוש בדבק סופר 7 במקרה הזה, מעבר לחוזק שלו, שזה דבק מאוד מאוד חזק, זה דבק שנשאר גמיש לאחר ההתקשות הסופית שלו. אם אני לוקח את הסנדל הזה, שאנחנו כבר הדבקנו אותו לפני הסרטון, אמנם לא את כולו, אלא רק חלק קטן פה מקדימה, תשימו לב שהוא נשאר גמיש, אוקיי? ואנחנו צריכים את הגמישות הזאת, כי כשאנחנו הולכים עם הסנדל, הוא זז כל הזמן, הוא לא נשאר קבוע, ולכן אנחנו משתמשים בדבק הזה, בדבק סופר 7 שהוא דבק פולימרי, ולא נגיד בדבק אפוקסי, כי דבק אפוקסי נשאר קשיח לאחר ההתקשות הסופית שלו, ואין לו שום גמישות, ואז ברגע שאני מתחיל ללכת עם זה, אז אני פשוט שובר אותו לחתיכות קטנות, ואחרי כמה זמן כל ההדבקה בעצם מאבדת מהאפקטיביות שלה. נתנו לדבק להתייבש במשך 2 יממות שלמות. הדבק הזה בעיקרון צריך, על כל 2 מילימטר עובי שכבה, הוא צריך יממה של התייבשות.
אנחנו מערכנו פחות מ2 מילימטר ונתנו לזה 2 יממות, זאת אומרת זה מעל ומעבר כבר יבש. מה שנשאר לנו זה לפרק את 4 הקליבות, בעצם להוציא את הסנדל מהסד ולראות איך שזה יצא יפה. תראו איזה יופי. החול ממש שטוח לגמרי כמו פלטה, הוא נלחץ היטב על כל השטח של הסנדל, לחץ את הכל, ובזכות זה קיבלנו, תראו איזה יופי פה. עכשיו אתם זוכרים שאמרתי לכם לא למרוח את זה, פשוט אני לוקח את זה עכשיו, תולש את זה בעדינות, אוקיי, צריך לעבור עכשיו על כל הסנדל ולתלוש את זה, ואם רוצים אפשר בעדינות גם עם סכין יפני לעבור בצורה הזאת, לאט לאט, ואז אנחנו בעצם חותכים ותולשים את הכל. מה שחשוב לי שתראו, הסיבה שהשתמשנו בדבק הזה זה כי אנחנו רוצים לקבל גמישות של הנעל, ואתם רואים שהנעל נשארה גמישה, וזה החלק החשוב בכל הסיפור. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך להדביק סנדל עם דבק קצת לא קונבנציונלי ובשיטה עוד יותר לא קונבנציונלית עם טוויסט מסוים, שבזכות שניהם קיבלנו הדבקה ארוכה לאורך שנים שתחזיק מעמד. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, ונתראה בסרטונים הבאים שלי.